צורכים דף נון גימל, אנחנו בנקודותיים 16 שורות מלמעלה. אמרנו לאיל בברייטה בדף נון בית, הבאנו את זה ממשנה, אוכלים בתמרים עד שיחלה האחרון שבצוהר. בצוהר זה מקום שגדלים תמרים, ועד שהאחרון שם נגמר עדיין כל אחד יכול לאכול תמרים בבית. רב שמעון גמליאל אומר, אוכלים על של בין הקיפין, ואין אוכלים על של בין השיצין. התמרים האלה שנשרו מהעץ ונמצאים על בין הקיפין, שזה הענפים של הדקל, אם עוד נשאר שם, אז זה נקרא שהחיה יכולה לאכול בשדה. אבל אם הם כבר נגמרו, רק נשארו התמרים שנפלו על הרצפה בין הקוצים האלה שסביב לדקל, זה לא נקרא שיש לחיה בשדה, כיוון שהחיה לא יכולה לקחת מהקוצים. אז לא אוכלים על התמרים שנשארים שם. ורמינו, שואלת הגמרא, ברייתא אחרת, אוכלים בענבים עד הפסח, בזיתים עד העצרת, בגרוגרות, שזה תאנים עד החנוכה, בתמרים עד הפורים. ואמר רב ביבי, רבי יוחנן, תרתי בתרייתא את שתי האחרונים, את הגרוגרות ואת התמרים, הוא מחליף. זאת אומרת, גרוגרות עד הפורים, ותמרים עד החנוכה. בכל אופן, מה אנחנו רואים כאן? שהעונה של התמרים נגמרת בחנוכה. ואתה אמרת שיחלה האחרון שבצוהר, אומרת הגמרא, אידי ואידי, חד שיהיו ראו, זה אותו זמן. דיבייתם הקטני בהדיה, אם יש מאוחרות מהן, אוכלין עליהן. נברייתא למעלה בראש העמוד, הזכרנו שאפילו שנתנו זמן ממוצע, אם בכל אופן יש עצים שמאחרים את הפרי, אז עדיין אפשר לאכול. אז אם אתה תלך ותראה שהאחרון שבצוהר כבר קלה ועדיין יש עצים אחרים, תאכל. אבל מה? בברייתא שאומרת שתמרים עד החנוכה, מה הכוונה עד חנוכה? אפילו אם תמצא איזשהו עץ שעדיין יש לו תמרים אחרי חנוכה, גמר. אחרי החנוכה זה כבר נחשב חריג, זה כבר לא נחשב שיש לחיה בשדה, וכבר אסור לאכול את התמרים בבית. כך מגדיר החזון איש את ההסבר בתירוץ הזה. תניא רב שמעון בן גמליאל אומר, סימן להרים מילים. אם אתה רוצה לדעת איפה זה נקרא הר, אם גדלים שם מילים, מילים, אז רב שמעון זה מין מה שנקרא אפצים, שזה גודל מוצלח, זה גודל בהרים. מה הנפקימין הנראה כבר? סימן לעמקים דקלים, הדקלים מצליחים בעמק. סימן לנחלים קנים. סימן לשפלה שקמה, אם אתה רואה שגודלים שם עצי שקמה, זה שפלה, מקום מישור. ואף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר שנאמר הפסוק במלוכים, ויתן המלך, זה מתייחס שם לשלמה המלך, ויתן המלך את הכסף בירושלים כאבנים, היה כל כך הרבה כסף שהיה נחשב כמו אבן. ואת הארזים, הם שם כולם בנו בתים מעצים משובחים, מעצים משובחים מארזים, נתן כשקמים אשר בשפלה לרוב. רואים ששקמים מצויים בשפלה. סימן להרים מילין, סימן לעמקים דקלים, נפקמינה לביקורים. דתנן, אין מביאים ביקורים אלא משיבת המינים. וגם כשאתה מביא משיבת המינים, דווקא אם זה גדל במקום ששם בית גידולו, ולא במקום שזה לא יצא מוצלח, ולא מדקלים שבהרים, כי הדקל בהר לא יצא טוב. מקום הפירות שמשביחים, הדקל שמשביח זה בעמק, ולא מפירות שבעמקים, כי שאר פירות הם בהרים. סימן לנחלים קנים, מה נפקימינה? נפקימינה לנחל איתן, שצריכים להביא עגלה ערופה ולערוף אותה בנחל איתן. אז אם יש שם קנים זה נחל, אם לא אז זה בעיה. סימן לשפלה שקמה, נפקימינה למקח וממכר. שמה? שאם הוא אמר לו אני מוכר לך שפלה, צריכים שיהיו שם עצי שקמה, אחרת הוא לא סתם קונה קרקע בשפלה.
אומרת הגמרא, אשתוד אוסיס לוחי, כבר אמרת את הנפקמינה של מקח וממכר, כולו נאמה, אתה יכול להגיד שזה נפקמינה למקח וממכר, אם הוא מוכר לו שדה בראש ההר, צריך להיות שם מילים, בעמקים, תקלים. הפרק הזה דן בהלכות מנהג, ככה פתחנו את הפרק, מקום שנהגו לעשות מנחה בהר ויפסוחים. אז המשנה ממשיכה לומר כל מיני מנהגים, כל מיני דינים שתלויים במנהג. צריך לדעת שחכמים גזרו שאסור לישראל למכור לנוכרי בהמה. בהמה גסה. למה? שיש לנו דין שאדם מצווה על שביתת בהמתו בשבת. למען ינוח שורך וחמורך וינפש בין המתך והגר. עכשיו, אם אדם יתרגל למכור לגוי, אולי פעם אחת הוא ישיל לגוי את הבהמה שלו והגוי יעשה את המלאכה בשבת. זה אסור? אז לכן חז"ל גזרו שלא ימכור בהמה לנוכרי. זה דווקא בהמה שעושה מלאכה, בהמה גסה. אבל בבהמה דקה הם לא גזרו. בכל אופן היו מקומות שהחמירו גם בבהמה דקה. אז זה אומר את המשנה, מקום שנהגו למכור בהמה דקה לנוכרים מוכרים. מקום שנהגו שלא למכור אין מוכרים. ובכל מקום אין מוכרים להם בהמה גסה. ולא רק בהמה גסה גדולה שכבר ראויה למלאכה, אלא גם עגלים ושיחים שהם קטנים ובין שלמים בין שבורים, כי כשגזרו גזרו על כולם. רבי יהודו מתיר בשבורה, כי כיוון שבהמה שבורה יש לה שבר ברגל לא ראויה למלאכה, אז עליה לא גזרו, מותר למכור אותה לנוכרי. בין בתירה מתיר בסוס. למה? איזה מלאכה רגילים לעשות בסוס? מלאכה של רכיבה, מלאכת רכיבה אין בה איסור דאורייתא. אז אפילו אם הוא יבוא לתקלה וישאיל לנוכרי את הסוס שלו, איזה מלאכה יעשו? מלאכת רכיבה. זה לא אכפת לי, בגלל זה לא גוזרים לא למכור סוס. זה מנהג אחד. עכשיו עוד מנהג שהמשנה מתייחסת אליו. מקום שנהגו לאכול צלי בלילי פסחים אוכלים. מקום שנהגו שלא לאכול אין אוכלים. בליל פסח יש לנו מצווה מדאורייתא לאכול קורבן פסח, ואת קורבן הפסח יש מצווה לצלות אותו ויש איסור לבשל. עכשיו אנחנו בעוונותינו שאין לנו את המקדש ואנחנו לא מקריבים קורבן פסח, יש מקומות שנהגו להחמיר לא לצלות בשר בפסח, כי זה נראה כאילו לא בפסח, בליל סדר, בליל הסדר, כי זה נראה כאילו שזה הבשר של הקודשים, ואוכל קודשים בחוץ. אז לכן, מקום שנהגו לאכול צלי בלילי פסחים, אוכלים. מקום שנהגו שלא לאכול, אין אוכלים. אומר רב יהודה מרב, אדם שמארגן לעצמו את הקניות לפסח, אסור לו לאדם שיאמר בשר זה לפסח הוא. שחד בהמה אומר, זה הבשר יהיה לפסח. אסור להגיד את זה. למה? מפני שנראה כמקדיש בהמתו ואוכל קודשים בחוץ. זה נראה כאילו שהוא אומר זה לקורבן פסח. למרות שלא חל על זה שם קורבן, זה כבר שחוט. בכל אופן זה לא נראה טוב. אומר רב פופה, דווקא בשר. אבל חיטי? חיטים? לא. דמינטר לפיסחי קורמה. זה רק... כולם מבינים שהוא מתכוון להגיד, אני שומר את החיטים האלה בשמירה הטובה שלא יחמיצו לכבוד פסח. אבל הוא לא מתכוון להגיש אותם, זה לא דומה לקורבן פסח. אומרת הגמרא, הוא בשר לא מת, והגמרא באה להקשות על הדין של רב. כתוב ככה, כתוב בתוספתא, אומר רבי יוסי, ברומי היה אדם חשוב שהנהיג את עם ישראל שם, קראו לו תודוס. תודוס איש רומי הנהיג את בני רומי לאכול גדיים מקולסים בלילי פסחים. הוא הנהיג אותם שבליל פסח כל אחד יאכל גדי מקולס. מה זה מקולס? כשהיו מוציאים לו את המעיים ושמים אותו על ידו. זה נראה כמו אדם שמחזיק על ידו את כלי הזין שלו, כלי המלחמה שלו. רש"י מביא שכובע נחושת שולחים, שגוליית לבש, מתורגם שם בתרגום קולסא דנחושו. זאת אומרת, מקולס זה על שם כלי זין. אז היו צולים גדיים שלמים שהמעיים בחוץ. למה? כדי שיזכרו את קורבן הפסח שצריכים לצלות בבית המקדש.
אז הוא התכוון להזכיר את קורבן הפסח. שלחו לו החכמים, אלמלא תוד הסתה, גזרנו עליך נידוי. כי הם לא מצא חן בעיני חכמים העניין הזה. למה שאתה מאכיל את ישראל קודשים בחוץ? קודשים, סקדה לתוך מה? זה לא היה קודשים, אלא הם הקרוב להאכיל את ישראל קודשים בחוץ. זה נראה כאילו אתה מאכיל אותם קודשים. אז מה רואים? באיזה מקרה החמרו ולא... ואנחנו חוששים שזה נראה קודשים, דווקא אם זה גדיש עליהם, מקולס איל. אבל סתם חתיכת בשר צלוי? אפילו בשר שהוא לא של גדי, שאין מקולס? לא, אין חשש בזה. מתרץ את הגמרא, אמרה, אין קושיה. מקולס, זה לא מתאים, בין אם הוא אמר שזה לפסח, בין אם הוא לא אמר. לא שנה אמר, לא שנה לא אמר, אנחנו לא אוהבים את זה, זה נראה כמו קודשים בחוץ, כי זה כמו מעשה הקורבן פסח. אבל סתם חתיכת בשר שאינו מקולש, שאינו מקולס, אז אין לנו בעיה שהוא יאכל בשר בפסח, אבל פירש, אם הוא אמר זה לפסח, זה אין, זה יש לנו בעיה, זה נראה כאילו שזה קודשים בחוץ, אבל לא פירש לו. רווח מתנה לו לאו מתניתין כרב שמעון. למדנו במשנה, אומר רבי יוסי, תודוס איש רומי. רבי יוסי סיפר את המעשה של תודוס, שחכמים לא רצו שיצלו גדיים מקולסים בלילי פסחים. אבל רב אחר, הוא למד במקום רב יוסי, הוא גרס רב שמעון. ואנחנו נראה שיכול להיות שיש פה נפקמין. מה תקיף לו רב שישס? בשלם אלמן דתני לה כרב יוסי ניחה. אלא למן דמתני כרב שמעון מניחה. ואותנה. רב שמעון פותר שלא התנדב כדרך המתנדבים. מה הכוונה? מה דיבר רב שמעון? בדרך כלל אדם שמביא קורבן מנחה, מביא קורבן מנחה מחיטים. אין קורבן מנחה מצהורים. יש פעם אחת שמביאים מנחת צהורים, זה מנחת העומר. אבל זה לא קורבן פרטי, זה קורבן של ציבור בתזיים בניסה. בדרך כלל שאדם מביא, הוא מביא קורבן מנחה של חיטים. היה אדם אחד שאמר, הוא לא ידע. היה עם הארץ, אמר הרי עליי מנחה מן הצהורים. כך הוא אמר. אז תנא קמא אומר, ברגע שהוא אמר הרי עליי מנחה, הוא התחייב במנחה, ומנחה היא מן החיטין. מה שהוא המשיך מן השעורים, תמחוק את זה. דבריו לבטלה, אל תתייחס. אבל רב שמעון פותר, שלא יתנדב כדרך המתנדבים. זאת אומרת, רב שמעון אומר, לא אומרים תפוס את הלשון הראשון, אלא אף בגמר דבריו אדם נתפס. זה שהוא אמר מן השעורים, הוא בירר וגילה לנו שבדעתו הייתה להקדיש מנחת שעורים. אם אין כזה דבר, אין מנחת שעורים, אז הוא לא הקדיש שום דבר. אז פטור. פוטר שלא יתנדב כדרך המתנדבים. מה אתה רואה שרב שמעון סובר? שאם אדם עשה מעשה, אמר דיבור, שזה לא בסדר הנורמלי של ההקדשה, זה לא חל. הם האנשים האלה שהיו שם ברומי, לא אמרו שום דבר. הם לא אמרו שהם מקדישים את הגדי. ואפילו אם הם היו אומרים שהם מקדישים את הגדי אחרי שהוא כבר שחוט ועומד לצליה, מה אכל קודשים בצורה כזאת? אפשר להקדיש בהמה למזבח באופן כזה? ודאי שלא. אז זה לא כדרך המקדישים ולא כדרך המתנדבים. אז מה הבעיה שחכמים לא רצו שיוכלו גדי בכזה אופן? אומרת הגמרא, אומר לי רבין אלי רבה שירגע. אז לכן מה? לכן עדיף ללמוד כמו רבי יוסי ולא רב שמעון? ומאן דמתנה כרבי יוסי מניחה? והרי רובה הסביר.
ועומר רובה, שם במנחות. מי אמרנו שסובר שלא פטור, שלא יתנדב כדרך המתנדבים? רב שמעון. ומה המקור של רב שמעון? אמר על זה רובה, רב שמעון משיטת רב יוסי אמורו, דאמר, אף בגמר דבריו אדם נתפס. הדוגמה לזה, אדם שעושה תמורה. מה זה תמורה? יש לבן אדם בהמה של אוילו, הוא לוקח בהמה אחרת של חולין ואומר, זו תמורת זו. אז הדין הוא שזה לא מועיל, לא יחליפנו ולא ימיר אותו, אבל מה הוא מפסיד? נתפסת קדושה גם בבהמה החדשה שהוא רצה להביא. מה הדין אם הוא אמר, הרי זו תמורת עולה, תמורת שלמים? מה זה יהיה הבהמה הזאת? יתפס עליה שם עולה? או גם עולה וגם שלמים? רב מאיר אומר, עולה. למה? תפוס לשון ראשון. רב יוסי אומר, לא. הבהמה הזאת היא חצי עולה, חצי שלמים. אף בגמר דבריו אדם נתפס. תן לו לסיים את המשפט, והכוונה שלו לכל המשפט השלם. מה עושים עם הבהמה הזאת? ימכרו אותה, ובכסף חצי, בחצי מהכסף יקנו אוילו, ובחצי יקנו שלום. אז אמר רובה, מה המקור של רב שמעון? שאמר שכשאדם אומר, הרי זו, הרי עליי מנחת מן השעורים, שהוא פטור, זה המקור שלו, זה רב שמעון, שהוא אמר, בגמר דבריו אדם נתפס. אז לכאורה, מה אליו? מי דרב שמעון סבר לה כרב יויסי? רב יויסי גם סבר לה כרב שמעון בעניין הזה שאדם לא, שאין נדבה כשהוא לא יתנדב כדרך המתנדבים. אז גם אם אתה גורס כאן רב יויסי, לא מובן למה חכמים לא מצא חן ביניהם המעשה של תורס הנהיג. אומרת הגמרא, לא. כך צריך לקרוא. לא, לא כמו שהבנת, אלא רב שמעון הוא סבר לה כמו רב יויסי, שמה? שאף בגמר דבריו אדם נתפס. אבל ולא רב יויסי סבר לה כרב שמעון. רב יויסי סבר, לא, אין אדם מוציא דבריו לבטלה. אם הוא אמר הרי עליי מנחה מן השעורים, יחול עליו חובת מנחה, לא מן השעורים, מן החיטים. אותו דבר כאן, אם הוא יגיד או יעשה מעשה שנראה כאילו מתנהג עם זה כמו קודשים, זה נראה כמו קודשים בחוץ. טוב, היבאי אלוהו, כתוב שחכמים לא רצו לנדות אותו, אמרו לו, אלמלא תודוס אתה. למה לא? היבאי אלוהו, תודוס ישרו מגברי רבי אבי, היה תלמיד חכם, לכן כיבדו אותו, או בא לגרופין אבי, היה איש אלים. תושמע, כתוב, עוד זו דרש תודוס ישרו מי. ומזה שרואים שהוא דרש דרשה, סימן שהוא היה בעל תורה. מה ראו חנניה, מישאל ועזריה שמסרו עצמם על קדושת השם לכבשן האש? למה הם מסרו את עצמם לכבשן האש? אז מה השאלה של הגמרא? רש"י מסביר שהקושייה, יש לנו מצווה וחי בהם ולא שימות בהם. ומוסיף רבינו תם ומסביר, שהצלם הזה שבנה נבוכדנצר זה לא היה צלם של עבודה זרה. נקרא בפנים, אלא אנדרטה שעשה לכבוד עצמו. אז במקרה כזה הם לא היו מחויבים למסור נפשם למיטה. רי אומר שהייתה להם אופציה לברוח כמו דניאל שברח, אז למה הם לא ברחו? למה הם באו לשם למרות שהם ידעו שהם מסכנים את עצמם? אומר תודוס, נשאו קל וחומר בעצמן מצפרדעים. ומה הצפרדעים שהם מצווים על קדושת השם? כתיב בו, כשהם באו במצרים אל המצרים, מה כתוב? ובאו ועלו בביתך ובתנוריך ובמשארותיך. מה זה משארותיך? בבצק שלך. Hey, מתי משארות מצויות אצל תנור? באיזה זמן? ואומר, בשעה שהתנור חם. זאת אומרת שהצפרדעים נכנסו לתנור כשהוא רותח, מסרו את עצמם על קדושת השם. אנו שמצווים על קדושת השם, על אחת כמה וכמה שנמסור עצמנו לכבשן האש. אז רואים שהוא היה חכם. רבי יוסי ורבין אמר, אפשר להגיד שהוא לא חולק, אלא בא להוסיף, מטיל מלאי לכיס של תלמידי חכמים היה.
הוא היה דואג לקחת כסף של תלמידי חכמים ולעשות בהם סחורה. זה נקרא מטיל מלאי, או שנותן להם סחורה שיעשו את הרווחים ויחזירו לו אחר כך את הקרן. אז כיוון שהוא היה עוזר לתלמידי חכמים להתפרנס, דומה רבי יוחנן, כל המטיל מלאי לכיס של תלמידי חכמים זוכה ויושב בישיבה של מעלה, שנאמר כי בצל החוכמה בצל הכסף. בצל החוכמה, מי שבצל החוכמה, זה שהענה את התלמידי חכמים מהכסף שלו, אז לכן לא נדעו אותו. עד כאן דף נון ג'.